וכשמגיע הלילה, אזי אלו הזוג ציפורים מתחילים כל אחד ואחד לילל בכל יללה גדולה מאוד, כי כל אחד מילל על זוגו כנל, וזהו כל יללה שנשמע באלו שתי מדינות, אשר מחמת אותו הכל, כל המיללים אינם יכולים לישון. אז הוא אומר להם, תקשיבו, הציפורים האלה בלילה מייללים. למה הציפורים מייללות בלילה? כי הם, כל אחת מצטערת על זה שנפרדה מהבן זוג שלה, שזה בעצם, במאמר מוסגר, זה בעצם מבטא את הכמיהה של האדם לזוגיות, את הכמיהה של האדם להתאחד עם מציאות. כן, נתרכז טוב טוב. היללה בשורשה נובעת מהפרדת הזוגיות, מהפרדת הדעת, מהפרדת ההפכים. כי תכף נסביר את העניין יותר טוב. ולכן, הם שומעים האנשים בלילה את היללה הזאת, ולכן גם הם מייללים. אך לא רצו להאמין לו. לא רצו להאמין לזאת. אמרו לו, לא מאמינים לך. מי אמר שציפורים כאלה? אולי אין ציפורים כאלה. ואמרו לו, התוליך אותנו לשם? אתה מוכן לקחת אותנו לשם, שנראה את הציפורים האלה? אמר, כן, אני מוכן לקחת אתכם לשם. אני יכול להוליך אתכם לשם, אך אין, אתם יכולים לבוא לשם, אבל אתם לא באמת יכולים להגיע לשם. למה? כי כשתתקרבו לשם, לא תוכלו לסבול את כל היללה. אם אתם תתקרבו קרוב קרוב, אתם לא תוכלו לשמוע את הסאונד של היללה. מאחר שגם כאן אין אתם יכולים לסבול, ואתם מוכרחים גם כן לילל, כשתגיעו לשם, לא תוכלו לסבול כלל. אומר להם, אם כאן, כשאתם רחוקים מהשורש של הציפור שמייללת בלילה, אתם כבר מייללים, מה יקרה כשתגיעו לשורש? עכשיו נסביר את הנמשל. הנמשל של הנושא הזה הוא די פשוט, כן? שני ציפורים, שתי ציפורים, בדיוק כמו אחת זכר ואחת נקבה. ציפורים הכוונה מוחין, רבי נחמן אומר, צפרדע ציפור דעה, השכל שלך זה נקרא ציפור, היא כבר מצייצת לך. זה בדיוק מקביל לילד והילדה, זכר ונקבה שהלכו לאיבוד ביער, שהם בעצם אלה שהתחתנו, שבעצם הוא תכף ייתן להם את המתנה, שהחיבור שלהם, דרך אגב, בסיפור פה לא מסופר מה בסוף קרה עם הציפורים, לא מסופר מה קרה. והסוף של הסיפור עם הציפורים זה בעצם החתונה של הילד והילדה. זה שהילד והילדה התחתנו, זה בעצם סוף סיפור הציפורים. כי חתונת הילד והילדה שמצאו אחד את השני שהתחתנו, זה בעצם הסיום של סיפור הציפורים. ובזכות מה הם הצליחו להתחתן? בזכות היכולת של הקבצן, הקבצן עם הצבא רקום שהוא משליך קולות, ותכף נסביר את הסיפור. בכל מקרה, יש לנו אחד זכר ואחד נקבה. מה הכוונה? יש לנו שני כוחות. כוח זכר זה כוח הזה, כוח נקבה, כוח חלש. והם רק זוג אחד בעולם. מה הכוונה הם רק זוג אחד בעולם? רבי נחמן נסביר לך, אומר לך שתדע לך שיש שורש אחד של זוגיות בעולם. דהיינו, הנושא מאוד פשוט, אוקיי? כל המחלוקות, כל המריבות בעולם, הם הפרדה. או הפרדה, או ניגוד, שאחד מתרב עם השני, או הפרדה שאחד נפרד מהשני. עכשיו, מתי הדבר הזה קורה? כאשר יש כוח אחד שיותר חזק מהכוח השני. אם כל הכוחות שווה כוח, אין שום תנודתיות, הכל מתאחד. ברגע שיש לך כוח אחד ששונה יותר מהכוח השני, וגם הכוחות משתנים כל הזמן, יש לנו כל הזמן את האינטראקציה של העולם של הנפרדות. עכשיו, רבי נחמן אומר, יש רק זוג אחד בעולם. מה הכוונה יש רק זוג אחד בעולם? הכוונה היא שתדע לך שמצד האמת יש שורש אחד לכל בעיית הנפרדות של העולם. זאת אומרת שתבין שכל בעיות הזוגיות, כי רבי נחמן אומר, הדעת משתף את כל השידוכים. כי הדעת מחבר את שני ההפכים, והשידוך מהותו לחבר שני ההפכים בשכל. בן אדם לא מבין, רגע, מה? קדימה ואחורה זה אותו דבר, לפני ואחרי זה אותו דבר, זה שני הפכים. אני ולא אני זה אותו דבר, זה שני הפכים. אם זה לא אני, אז זה ההפך של אני, אם זה אני, זה ההפך של לא אני. מה זאת אומרת שני הפכים? ורבי נחמן אומר, והם רק זוג אחד בעולם. העניין של רק זוג אחד בעולם בעצם מבטא את ההבנה שיש שורש אחד של נפרדות. זאת אומרת, למרות שאתה רואה שיש בעולם הרבה בעיות, אבל תדע לך שיש זוג אחד, יש משהו מסוים, יש שורש אחד של קונפליקט אחד, בשורש של המציאות יש קונפליקט אחד
שהוא אחראי לכל היללות בעולם, כאילו כולם מייללים בגלל קונפליקט אחד שקיים בשורש. לא באמת בשורש, הכוונה טיפה מתחת לשורש, כי בשורש אין שום קונפליקט. והם רק זוג אחד בעולם, ונאבדה הנקבה. מה זאת אומרת נאבדה הנקבה? נאבדה הנקבה, הכוונה היא שכביכול מי הלך לאיבוד? הכוח החלש. מה זאת אומרת הכוח החלש? כי תמיד אנחנו אומרים שכביכול מהצד של האחדות, עוד פעם יש פה כמה אנלוגיות, אבל הנושא הוא פשוט. העניין הוא שברגע שהכוחות הם שווים זה לזה, אז באמת, אז בעצם אין לנו שום בעיה. הבעיה מתחילה כאשר נאבדה נקבה, כאשר כוח אחד נהיה יותר חלש מהכוח השני. זאת אומרת, כי אם הטוב והרע נגיד היו שווים, אז הכל היה טוב. למה הכל היה טוב? כי אז הכל אחד. אם הטוב והרע היו שווים בחוויה, בהכל, אם נגיד הסיבה והאין סיבה היו שווים, אם האקראי והסיבתי היו שווים, לא היה שום, הכל אחד, אין שום, הם שווים ביניך, הם אחד. אבל ברגע שנאבדה נקבה, מה זאת אומרת נאבדה נקבה? שכוח אחד נהיה יותר חלש, נהיה נקבה, בעצם נוצר לנו הקונפליקט. זה גם נקרא נאבדה נקבה. מה הכוונה נאבדה? הכוונה נוצר פירוד בין שני הכוחות המנוגדים. והוא הולך ומחפש אותה, והיא מחפשת אותו. מה הכוונה? זה מרמז על הנושא שההפכים מנסים להתחבר. שני ההפכים מנסים להתחבר. זאת אומרת, אני אתן דוגמה, נגיד ניקח את הנושא של הסיבה, יש סיבה ואין סיבה, שני הפכים. יש סיבה, זה צד אחד של המטבע, אין סיבה, זה צד השני. עכשיו, לכאורה, שני הפכים מנוגדים. עכשיו, רבי נחמן אומר, תדע לך, הם מחפשים אחד את השני, שני הפכים האלה הם מנסים להתחבר אחד עם השני. מה הכוונה מנסים להתחבר? כי בשורשם, שני ההפכים האלה הם אחד. בשורשם שתי הציפורים האלה הם משפחה אחת, הם ישות אחת בכלל. כי בשורש יש סיבה ואין סיבה, זה אחד, שזה בעצם הפתרון. זה בעצם החתונה של הילד והילדה, שהזכר והנקבה מתחתנים מגיעים להשתוות של חתונה. למרות שגם אחר כך יש נפרדות, כי גם אחרי החתונה יש נפרדות, אבל זה כבר נקרא הזמן שמעל הזמן. מה שנקרא הנפרדות שבתוך האחדות, הנפרדות שלפני הנפרדות, שזה כבר כמו שגם המעיין השתוקק, גם בתוך, בתוך האחדות, גם שם יש נפרדות, כן? אבל זה כבר שכל אחר. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל בחינה מנסה להיכלל בבחינה האחרת. זאת אומרת, הבחינה של האין, של ה, של האין סיבה, מצד האמת מהותה היא אחת אם יש סיבה. והבחינה של האין סיבה, מהותה היא אחת אם יש סיבה. וכל הזמן מנסות להתערבב אחת בתוך השנייה. אם בן אדם יחקור את העניין לעומקו, יראה שהאין סיבה, אם הוא יחקור מה זה אין סיבה, ומתי שהוא יתחיל לראות שזה דומה ליש סיבה. אם הוא יתחיל לחקור מה זה יש סיבה, ומתי שהוא יתחיל לראות שזה דומה לאין סיבה. כמו נגיד לדוגמה, הדתיים אומרים, מה? יכול להיות שהכל נוצר מעצמו? לא יכול להיות שנוצר מעצמו. ברור שאלוהים יצר את העולם, אוקיי. ומי יצר את הרצון של אלוהים? מעצמו. ואיך אלוהים רצה? מעצמו. אז גם התכנון המתכנן הגדול ביותר, גם זה מעצמו. מעצמו, יפה. אז בסוף אתה מגיע להשתוות של הסיבה והיש סיבה. ולא נעמיק בזה. עכשיו, בכל מקרה, הרעיון הוא שכל הכוחות המנוגדים מנסים להיכלל אחד בתוך השני. אלא מה? והיו מחפשים הרבה זה את זה, עד שניטעו. מה זאת אומרת, ניטעו? הכוונה, לא הצליחו להתחבר, לא הצליחו למשוך את השני, לא הצליחו להתחבר, הכוחות המנוגדים לא הצליחו להתחבר אחד עם השני. שכל המהות של הדבר הזה, מאיפה נובע? נובע מה... פיצול של הנפרדות מהאחדות. למה נובע? כי ברגע כי באחדות הציפורים האלה הם אחד, אבל בנפרדות הציפורים האלה הם שתיים. עכשיו, השתי מדינות, מה שאמרנו קודם, מי זה השתי מדינות? השני מדינות, הכוונה, שני סוגי השכל שנפרדים מהאחדות. שני סוגי השכל שנפרדים מהאחדות. מה הכוונה? שהם בעצם עושים לך צעקה גדולה וממררים לך את החיים. מה כוונת העניין? כוונת העניין שבשכל של האחדות, לדוגמה, היש סיבה ואין סיבה, אם אחד אין שום בעיה. עכשיו, ברגע אחד פירושו שיש השתוות. עכשיו, ברגע שהנקבה הלכה לאיבוד, זאת אומרת, ברגע שאחד מהכוחות נהיה יותר דומיננטי, שאתה יותר חושב שיש סיבה מאשר אין סיבה, אתה יותר חושב שאין סיבה, יש סיבה, לא משנה.
אבל ברגע שאתה מתחיל לעשות הפרדה בין יש לאין, כי אתה כבר אומר זה זכר זה נקבה, אתה עושה כבר הפרדות ביניהם, בעצם עכשיו כל אחד מהכוחות האלה עומד ליד מדינה. מה הכוונה עומד ליד מדינה? עומד ליד שכל. יש שכל שלם בעולם של סיבתיות ושכל שלם בעולם של אקראיות. הפוך, חוסר סיבתיות, היעדר סיבה, אוקיי? תכנון, סיבה, וההפך שלו, אקראיות, אין סיבה. יש לנו שתי מדינות. וליד כל מדינה עומדת ציפור. והציפור מתחילה לילל. אומרת, אני רוצה להתאחד עם ההפך. ומי סובל, מי שעומד באמצע, כציפורים קודחות לו במוח. למה האדם מרגיש צעקות? כי משהו כל הזמן צועק לו, משהו הוא קודח לו. מה קודח לאדם? מה גורם לאדם לילל? ההפכים בתוכו שמנסים להתחבר. כי ניקח לדוגמה את הנושא של הזמן והמקום. נגיד, ימין ושמאל, לפני ואחרי, זמן ומקום, שני דברים שונים. אבל מצד האמת, שני הדברים השונים האלה, בכלל ישות אחת. וכל זמן, והם רוצים להתאחד אחת בתוך השני. מה הכוונה רוצים להתאחד? הם רוצים. מה הכוונה רוצים להתאחד? הכוונה היא שהאדם בתוכו מרגיש מלחמה. למה מלחמה? כי מצד אחד בחוויה האישית שלו, הזמן והמקום, שני דברים שונים. יש זמן, יש מקום, אבל יש ממדים שונים. הזמן עצמו שונה אחד מהשני, לפני ואחרי זה שונה. ימינה ושמאלה זה שונה, לפני, קדימה וכולי זה שונה. אבל זה בעצם יוצר את המלחמה, כי הכוחות רוצים להתחבר. זאת אומרת, בתוך האדם, הזמן והמקום רוצים להתחבר, הכל רוצה להתאחד בתוכו, אבל הוא כל הזמן חי בנפרדות. וזה בעצם יוצר את הצעקה של הציפורים שעומדים ליד שתי המדינות. זאת אומרת, יש לנו שתי מדינות שמחוץ למקום, במרכאות, מחוץ למקום, הם שתי המדינות האלה נמצאות באותו מקום. מחוץ למקום, שתי המדינות נמצאות באותו מקום. מחוץ למקום, שתי הציפורים שנמצאות ליד שתי המדינות נמצאות מחוץ למקום. ואם שתי הציפורים שליד המדינות נמצאות מחוץ למקום, למה נמצאות בעצם באותו מקום? במילה שתי הציפורים הם אחד, ובמילה אפשר בלילה לישון בשקט באזור של המדינות האלה. אלא מה? שבתוך המקום, בתוך הזמן, בתוך הצמצום שלנו, המדינות האלה נפרדו. הזכר והנקבה נפרדו, הזכלים נפרדו. יש לך שכל אחד שאומר לך ככה, שכל אחד שאומר לך הפוך, אחד אומר לך תעשה, אחד אומר לך אל תעשה. רצון אחד אומר לך, תאהב את זה, הרצון השני אומר לך, תשנא את זה. ואתה משתגע, מה לעשות? לאהוב את זה או לשנוא את זה? ללכת לפה, ללכת לשם, לעשות או לא לעשות. וכל הזמן האדם סובל מהקונפליקטים שיש בתוכו. פה יש את הביטוי של הצעקה של הקונפליקטים, כי בשורשם אחד, אלא שהם התפצלו, והלכו לאיבוד, ונפרדו. ובגלל שהם נפרדו, הם צועקים. למה הם צועקים? כי הם רוצים להתאחד. כי מצד האמת, אין הבדל ביניהם בכלל, הם בכלל ישות אחת. ועד שאתה לא תבין שהם ישות אחת, הם ממשיכו לחפור לך בראש. עד שלא תקלוט שהטוב והרע הם אחד. טוב והרע אחד זה לא אומר שהכל טוב. זה גם לא אומר שהכל רע, זה אומר שזה אחד. מה זה אחד? זה שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, הטוב והרע הם אחד. עד שלא תבין שהטוב והרע הם אחד, הציפורים ימשיכו לחפור לך ולקדוח ולצעוק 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 ולצעוק, ולכן אתה תמיד תהיה אומלל. זה הרעיון של היללה של הציפורים בלילה. עכשיו, ברגע שהם התקרבו, וזה מה שאומר, ויש רק זוג אחד. מה כמובן רק זוג אחד? שתדע לך שבשורשו יש שורש אחד לכל העניין הזה. שלא תחשוב שיש פה הרבה בעיות בעולם. שתבין שכל הבעיות של העולם נובעים מהפרדה של שני כוחות בלבד. זאת אומרת, יש משהו אחד שהתפצל לשתיים, שממנו נובעות כל העליות בעולם. נראה שלכל הבעיות בעולם יש שורש אחד. זה הרעיון. ומה רבי נחמן פה הוסיף ואמר? אמר, הציפורים לא נמצאות בתוך המדינה, או ממש צמוד לגבול של המדינה, הן נמצאות רחוק, אתה רק שומע את הצעקה. מה המהות של הדבר? מה שהוא אמר להם אחר כך, הם לא האמינו לו שיש כאלה ציפורים, אז הוא אמר להם, אתם גם לא יכולים להתקרב, כי אם אתם תתקרבו, אתם לא תוכלו בכלל להתקיים שם רוב הצעקה. מה הכוונה? הכוונה היא שאנשים סובלים בחיים, ואני אחדד את זה יותר, כי אני הוספתי ואמרתי שאם הציפורים במקרה היו בוחרות לגור בתוך העיר בכלל,
אנשים לא היו סובלים את זה, ואז אולי הם היו בכלל בורחים מהעיר, ואז הם היו יכולים לישון בלילה בשקט. כפי שאמרנו בסיפור על הלב המעיין, מי שמגן עליך, הציפור שמגנה עליך, היא בכלל דופקת אותך. כי אם היא לא הייתה מגנה עליך, היית מת, וזהו, השכל שלך היה מת, ותאמר, אין בעיה.